בוקר טוב, 10:10, בית המדרש הקהילתי כפר סבא. מתקרבים לפסח, ומה שקורה בכל הבתים עכשיו זה בדרך כלל המון ניקיונות. ומה שרבנים בדרך כלל אומרים בתקופה הזאת שלפני הפסח זה שאבק זה לא חמץ והילדים הם לא קורבן פסח. זה המשפט המפורסם והמשעשע. למור, בואו לא נחליף עיקר בתפל, והמטרה האמיתית היא ביעור החמץ, ולא, זה לא חג הניקיונות וכו' וכו'. טוב, רבנים כדרכם כמובן תמיד צודקים, ובכל זאת, אם יורשה לי, אף שאבק איננו חמץ, וברור שהילדים אינם קורבן פסח, אבל לא סתם נקרחה מלאכת הניקיון וההתחדשות הזאת כמשהו מקיף, אגב, גם אצל אנשים שאינם בהכרח שומרים ליל סדר כהלכתו ועסוקים בביאור החמץ, התקופה הזאת הפכה להיות תקופת הניקיון, זמן הניקיון. ואני חושב שהדבר הזה הוא לא סתם. כלומר, ברור שצריך לעשות את ההבחנה ההלכתית שעושים, שהרבנים מדברים עליה, כשיש לחץ, כשיש מתח, כשיש את הדבר הזה, אז בואו נבחין בין עיקר לטפל. המטרה היא שלא יהיה חמץ, לפעמים אפשר אפילו די למכור, לבטל, לצאת מהבית, הכל בסדר. אבל יש ביטוי מפורסם, פוק חזי, מה יעם הדבר? לך תראה, מה הנהגת העם, מה העם אומר, מה העם עושה, ויש משמעות למה שהעם עושה. ובמקרה הזה, זה שהעם עסוק בניקיונות וניקיונות וניקיונות, זה לא סתם, וגם צריך לומר שהעם פה לא המציא את זה, כי במידה רבה כשאומרים לך לחפש בחורים ובסדקים עד מקום שידו מגעת, כשאומרים לך אור ליהודה ליד אדם בודק את החמץ לאור הנר, כשאומרים לך שיש בל יראה ובל יימצא, וכשאנחנו מדברים על איסורים מאוד מאוד חריפים, חמורים, כשאיסור חמץ הוא נוגע בקרת וכו', אז אנחנו אומרים פה אמירה שכן, צריך לחפש, וכשאתה מחפש לעומק, אתה גם מסדר, ככה זה עובד. ואני באמת חושב שזה שאחד ממצוות הפסח, אחד מהמצוות הגדולות שלו, זה ביאור חמץ, שהוא זוקק אותנו בדרך לבדוק, ולחפש עד מקום שידו מגעת, לעשות את המסע הזה. זה שהחג הזה הוא בדיוק תמיד חייב לקרות בחודש האביב, תמיד הוא קשור בהתחדשות, החודש הזה לכם, ראש חודשים מחודשי השנה, זה אומר שמנהג הניקיונות הוא לא מופרך, הוא אולי חלק אינטגרלי מהחג, אי אפשר לשים אותו ברובליקה הלכתית, אבל הוא בהחלט רוח החג. למה? כי ניקיון מייצר התחדשות. ככה זה עובד. אנחנו רואים שכל אדם שנטמע הוא נתאר ברחיצה, במים. שגם שם אפשר לבוא ולומר, טוב, המטרה היא טהרה, לא להתרחץ, אתה לא אמור להתרחץ, זה לא שמפו ומרקח וזה, הכל נכון, אבל בסוף כשאדם מתרחץ, כשאדם תובל, הוא גם מתרחץ, הוא מתרחץ כדי שלא יחוצץ, אבל הוא עובר איזשהו ניקיון של הגוף שלו, שמייצר חוויית התחדשות שהיא לא רק חוויית הטהרה הסגולית הסודית. ממש אותו דבר בעיניי קורה פה. אנחנו רוצים להשתחרר מהחמץ, אנחנו רוצים להשתחרר מהגאווה, אנחנו רוצים להשתחרר להתחדש, לצאת מהמקומות המקובעים והתקועים. בדרך לשם אנחנו, כדי למצוא את החמץ, כדי להשתחרר מהגאווה, כדי לצאת מהקיבעונות, אנחנו רוצים להתחדש, וההתחדשות עוברת דרך הניקיון הזה.
ברור שאם הניקיון הזה הופך להיות סיוט עצבני, מלא מריבות, מלא מתח, מלא כעסים, טוב, אז קצת קשה להשתחרר מהחמץ על ידי חמץ. ואם החיפוש הזה הופך להיות איזה חמצמצות בכל בית וכולי, אז פספסנו את הנקודה. בסדר. אבל הניקיון הזה הוא הזדמנות. זו הזדמנות ליצור התחדשות. כשאדם באמת רוצה להתחדש, לפעמים זה מתחיל מהמקומות הפשוטים. שמעתי פעם מישהי שעברה בחיה כמה סיטואציות של שכול לצערנו, ואמרה לי, הדבר הראשון שאני עושה כשאני קמה משבעה, זה אני הופכת את הבית, שוטפת את הבית, מנקה את הבית כולו כולו מהמסד עד התפחות. מה זה? זה אומר שאם רוצים לצאת מהסיטואציה הזאת, צריך להתחדש, שההתחדשות עוברת דרך ניקיון. וזה לא סתם. בית בליל סדר ובית אחרי מסע של ניקיון, זה מסע של חיפוש. חז"ל אומרים לנו, למה דווקא בודקים על ידי נר, כסכים, דף ח', עמוד א', מפני שאור הנר יפה לבדיקה. ואף על פי שאין ראייה לדבר, זכר לדבר, אז מתחילים פסוקים שמגלגלים אותנו משבעת ימים שאור לא ימצא בבתיכם, דרך ויחפש בגדול החל ובקטון קהילה, ועד בעת האי החפש את ירושלים בנרות, ונר השם נשמת אדם חופש כל חדרי ותן. כלומר, התגלגלנו בדימויי פסוקים זה לזה, להבין שאנחנו מדברים על הרבה יותר מאשר חיפוש טכני וניקיון טכני. הניקיון הזה הוא הזדמנות למפגש עם עצמנו. אני אדגים את זה. אתה מנקה את ארון הספרים. וכשאתה מנקה את ארון הספרים, אתה פתאום פוגש את עצמך ומגלה הזדמנות לחפש כל חדרי בטן. איזה ספרים פגשתי השנה? איזה ספרים התגעגעתי השנה, תכננתי ולא הגעתי אליהם בלימוד? איפה יש אבק שהוא לא חמץ, אבל הוא מספר על חמץ שנמצא בלב? ואיפה יש רעננות והתחדשות? לאיזה ספר אני קשור? לאיזה ספר אני כבר לא זוכר מה קורה שם. עם איזה ספר אני רוצה להתחדש בשנה הקרובה? איזה לימוד אני רוצה לקבל עליי? הספרים כדוגמה. איזה דברים בבית הם חלק מאיזה חמץ כזה שאולי כדאי להתנער ממנו סוף סוף? כל מיני מוצרים בבית או דברים בבית שהם כאילו באו להגיד מי אני, מה אני, שהם באו להצעיר הצהרה כלפי אורחים שבאים. ואיזה דברים הם הדברים שאותם אני רוצה להמשיך? ספר תהילים מסבא, מסבתא, במות ישן, גביע, מה קרה לי מאז שקיבלתי את הגביע הזה? הניקיונות לפסח יכולים להיות טכניים, אבל הם יכולים להיות מפגש מאוד עמוק של אדם עם שאלת ההתחדשות שלו, עם שאלת החמץ שבו, החמץ שהוא רוצה לנער ממנו. יש כל מיני דברים שהם מזכרות חתונה, שהם דברים מהעבר, הזדמנות לבדוק, לנער את הזוגיות. יש כל מיני דברים שאנחנו רואים דרך השאלה אם לשמור או לזרוק, אנחנו רואים את השאלה למה אני שייך ולמה אני רוצה להשתייך. אז אני אומר כך, הלכתית, אבק זה לא חמץ, מהותית, אנחנו רוצים גם להשתחרר מאבק הרגליים הזה, מאבק עבודה זרה, מאבק לשון הרע, מאבק גזל, מכל מיני אבק של דברים שאתה מוצא תוך כדי הניקיון, שהאבק הזה שווה להתנער ממנו. רציתי עוד להשלים ברשותכם מילה מאתמול, ויש לי חצי דקה, אז בחצי דקה. דיברתי אתמול על אתגר הרווקים וחסוכי הילדים בליל הסדר, ואני רוצה לומר מילה להורים ולקרובי המשפחה. איך אמרה לי מישהי רווקה? הייתי שמחה שכשאני שואלת את אמא שלי מה להביא לליל הסדר, שהיא לא תגיד לי חתן. אני יודעת את זה.
הם יודעים את זה. בואו נפתח את הלב, נקי ופשוט. שלום לכולם.